ערד. בוקר טוב, מה שלומכם? בסדר גמור. ממצאים מדהיגים. ממצאים מדהיגים, כן, שלא השתנו עם השנים, אבל אני יכול להעיר את הפרוז'קטור למקום שכן משנה ועושה דברים טובים. כן. מה זה הכפר הזה? קודם כל, הכפר הזה זה כפר ילדים שנמצא בארץ, ששייך לארגון SOS ישראל, שיש לו שני כפרים בארץ. העבודה שלנו היא בשיתוף מלא של שירות ילד ונוער משרד הרווחה, שעושה, דרך אגב, עבודה נפלאה בתמיכה שלו בפעילות שלנו, שזה חלק חשוב מאוד. זאת אומרת, באה המדינה ואומרת, אנחנו כן רוצים לעשות מעשה. אני באמת לא נכנס לתקציבי משרד הרווחה וכדומה, אבל אם אנחנו מדברים קצת בדוח העוני, אז בעצם הארגון שלנו, גם SOS וגם נרדים, דרך אגב, SOS ארגון בינלאומי שעובד עם בערך 500,000 ילדים ברחבי העולם, ארגון שמגייס כספים וגם קצת עוזר לכפרים שלנו כדי לתת באמת את השירות הכי טוב. והכפר שלנו מטפל בילדים שהוצאו מביתם בעקבות חוק הנוער, פיקוח והשגחה. זאת אומרת, ילדים שצריכים הגנה. שהם הוצאו מביתם בשל הזנחה, בשל קושי, עוני. בשל קושי, עוני, קושי. אם אנחנו מדברים על התוצאות, אז זה באמת קושי והזנחה, ולפעמים אפילו דברים קצת יותר קשים. כן. אבל אם כבר מדברים על דוח העוני, אז אני בהחלט אפשר לעמוד על קשר בין מצב סוציו-אקונומי קשה לבין ילדים. ואני רק מוכרח לומר לך, באחד הפרויקטים היפים שהארגון שלנו עושה פה ביחד עם עיריית ערד, או שוב, הארגון הבינלאומי שלנו, זה פרויקט שנולד על מנת למנוע נטישה של ילדים מהבית. זאת אומרת, לעזור למשפחות להישאר יחד ולא להגיע למצב שהמשפחה מתפרקת. כשאנחנו קצת חקרנו את הנושא, זה פרויקט שעובד שנתיים, שאנחנו גם מנהלים איזשהו מחקר, וכשאנחנו למדנו את הנושא, שהוא באמת נושא כללי, אנחנו מגלים שכשהורים לא יכולים לתת לילדים שלהם את הצרכים הבסיסיים, נוצר מתח מאוד מאוד גדול במשפחה. וזה מביא הרבה פעמים לפירוק משפחה, וזה מביא הרבה פעמים למצבים של של כעס גדול ושל חוסר אונים, שלא כל המבוגרים יודעים להתמודד עם כעס וחוסר אונים, ומשם הגלגל הזה ממשיך להתגלגל, וילדים גם יוצאים מביתם, מה שנקרא. כן. יש מספיק. מהרגע שמגיעים לכאן, אז העסק נראה אחרת. דרך אגב, אנחנו גם צריכים לשקם את המערכת יחסים עם ההורים, שזה חלק חשוב מאוד. דרך אגב, יחד עם שירותי רווחה מקומיים שעושים עבודה נהדרת, שזה גם כן משהו מהותי. כמובן. יש מספיק כפרים כאלו בארץ? יש לא מעט כפרים כאלה בארץ, יש לא מעט פנימיות בארץ, יש לא מעט סידורים חוץ ביתיים שהם במשפחתונים ובמשפחות אומנה, והמון המון סידורים. יש הרבה ילדים טופלים, אני לא יודע בדיוק את המספר, אבל יש. כן, יופי. יש לא מעט. אני שמחה. יש לא מעט, ואני גם מוכרח לומר לך שאנשים בשדה הזה, במשרד הרווחה, עושים פשוט עבודה מדהימה. עבודה פשוט מדהימה. מצלים נפשות ומצילים גם את המשפחות, כי כשהמצב של הילד הוא יותר טוב, ההורה רגוע, וכשהוא רגוע, הוא משתף פעולה, וכשהוא משתף פעולה, הילד מחייך. הוא יותר שמח, והוא גם יותר מצליח, וזה מאוד מאוד חשוב. קודם כל, תבורכו על הדבר הזה, זה חשוב, ואתה רואה, אני לא יודעתי שקיימים כמה כפרים כאלו בארץ, טוב לדעת. אם וכאשר, לאן פונים? לשכת הרווחה? אם וכאשר, ללשכת הרווחה. ללשכת הרווחה עושים את כל העבודה כדי ללמוד את הילד. בדרך כלל, דרך אגב, לשכות הרווחה, וגם כאן חשוב להגיד, זאת עבודה. אחת הבעיות הכי גדולות זה שלשכות הרווחה לא יכולות לפרסם את העבודה שהן עושות. זאת אומרת, עובדות סוציאליות ופקידי סעד ועוד עובדים נוספים ברווחה, הם לא יכולים להגיד בעיתונים כאלה ואחרים ובתוכניות כאלה ואחרות מה הם עושים, עם כמה ילדים הם התעסקו ומי זה הילד ומה היו הצרכים שלו. כך שהרבה פעמים הם זוכים לביקורת מאוד מאוד קשה, אבל אף אחד לא לוקח בחשבון את העבודה המשמעותית שהם עושים, כי הם פשוט עוזרים להציל ילדים. אבל ילדים באמת מופנים ללשכות הרווחה. בלשכות הרווחה יש מנגנון מאוד מאוד מסודר ומכובד, שנקרא ועדת החלטה, שנמצאים בו גם אנשי המקצוע מהרווחה, גם ההורים של הילדים או המשפחה, גם לא תמיד יש הורים, אבל מי שקשור לילד מבחינה משפחתית, ומקבלים החלטה, ומפנים את הילד לסידור חוץ ביתי כזה או אחר.
והילד יוצא בליווי טוב של הקהילה ושל המשפחה, גם הסידור הזה מצליח, שזה גם כן חשוב. זאת אומרת, הקשר הזה של רווחה, של הסידור שמטפל בילד ושל המשפחה של הילד, זה משולש קדוש להצלחה עם הילד, דרך אגב. נהדר, מתי רוז, מנהל כפר נרדים בערד, תודה רבה, יום מקסים. תודה לכם, ואני מאוד מודה לכם שאתם ממעלים את הנושא הזה לשידור, כי זה באמת צריך. נושא שלא כולם מכירים, לא כולם יודעים, ובאמת נעשית עבודה מדהימה. תודה לכם, מדהימה. מה שאתם עושים, תודה. יום טוב, ביי. אז הנה אני בא לעשות פה מסיבה, תקראו בחתוצה שבת סמך.